שהיא אינסופית, שהיא הידיעה. למה אתה קורא לזה ידיעה? רגע, ככה קוראים בזה, מה זאת אומרת למה? למה? כי ידיעה פירושו הוויה. תראה, בשפה שלנו ידיעה זה הוויה. מה זה הידיעה זה הכלום? לא, הידיעה האחת זה הכלום. וכשזה מתפצל, זה נהיה למחשבות. אם את לוקחת את כל המחשבות בבת אחת, ואוספת אותן, את מקבלת את ידיעת השלם. הבנתם? מה, לא הבנתם? הרי שזה מגיע לדברים של קבלה, אני תחתכן לדבר בקבלה? למה? אבל למה זה? כי הם לא היו בשביל הקבלה החמון. לא, זה לא קשור כמו הידיעה, מה, ידיעה עצמה. לא, אבל תקשיב למה שאתה. שיש לך ידיעה, את יודעת משהו, נניח. לא, לא, אתה מדבר איתי. אתה יודע משהו? אתה יודע, אתה לא חושב. אתה יודע. דבר איתי, דבר איתי. ידיעה, מה זה מחשבה? מה? מה זה מחשבה? לפחות איך שאני קורא את זה. אז אתה התבלבלת, אז עכשיו הסיפרנו לך חדש. מחשבה זה ידיעה. ידיעה פירושו מהות המציאות, ההוויה. אתה מפספס משהו בסיפור, מה אתה מפספס? תקשיב, היא טיפה יותר חכמה ממך, בהיבט הספציפי הזה, אני אסביך את זה, תקשיב. מה עשינו פה? מה עשינו? בלבלנו. למה? אני אסביר לך למה. את שאלת מה זה מחשבה, נכון? עכשיו, אז בהתחלה ניסיתי לשאול אותך מה את רוצה, להבין, לא, לא נתת לי תשובה, אני רוצה להבין מה זה מחשבה, מה זה מחשבה. אמרתי לי לשולחן, אני יכולה להסביך, זה עשוי מעץ. זאת אומרת, מה היא עשתה? היא לקחה את המילה עץ שהיא חושבת שהיא מבינה, ובמצעות זה הסבירה את השולחן. אמרתי, אין בעיה. היא רוצה תשובות כאלה, היא רוצה שולחן עשוי מעץ, אני אתן להם מה עשוי המחשבה. המחשבה עשוי מה שאת יודעת. עכשיו, מה השאלה מתבקשת? מה בעצם עשיתי? את השאלה שלך, מה זה מחשבה, העברתי למקום אחר. אמרתי, מה זה מחשבה? יש לנו תשובה. אז מה זה מחשבה? זה ידיעה. אבל מה זה ידיעה? וזה אין תשובה. מבינה? כן. מה אני בא לומר? תרצי, עכשיו למה היא יותר חכמה? אני אסביר לך. כי אתה ניסית לשאול אותי, להגיד לי, אבל גם ידיעה זה מחשבה. אני אמרתי לך, לא, ידיעה זה לא מחשבה. היא הייתה יותר חכמה. היא אמרה, למה לי, למה? כאילו, אני לקחתי את השאלה מהמחשבה, העברתי לידיעה. אתה ניסית להגיד לי, רגע, אבל גם ידיעה זה מחשבה, ניסית להחזיר אותי לפה. אמרתי לך, לא, זה מחשבה, זה ידיעה. זה מהותו, זה הבסיס. אבל היא הייתה יותר חכמה. היא לא השתמכה. מה אמרת? מחשבה זה ידיעה? מה זה ידיעה? למה? כי אתה ניסית, השאלה שלך נכונה, אבל אתה שאלת אותי, אבל ידיעה זה גם מחשבה. בזה הפלת את עצמך, כי אתה כאילו שאלת על ידי אחיזה. תבין מה אני אומר עכשיו? אני לא יודע שאתה אומר, אבל אני לא יודע... רגע, אתה מבין מה אמרתי? זה מחשבה. תקשיב. מישהו שאל שאלה. מה זה מחשבה? בוא נבטח. מישהו שאל שאלה, מה זה מחשבה? אוקיי. הוא רצה תשובה כזאת, נתתי לו תשובה כזאת. אמרתי לו, אוקיי, מחשבה זה ידיעה. אז הוא אמר, ידיעה, בסדר? עכשיו אין לי שאלה, מה אני יודע, זה ידיעה. אוקיי, ידיעה, אין לנו הכל. הסתגר, סיפרת על הכל באותו. כן, ידיעה הכל זו. זה מה שאני יודע, זה מה שאני יודע. מה? לא, שאלת יותר מבינה. עכשיו, שנייה. לא, זה רק החלפת מילה, מה זה משנה? כי קודם שאמרתי לה, מחשבה זה דברים שאת חושבת עליהם, לא מתאים. טוב, מחשבה זה דברים שאת יודעת אותם. לא דבר במילה אחרת. זה אותו דבר במילה אחרת, אותו דבר. עכשיו, אתה ניסית להחזיר את השאלה אליי, נכון? כן, אתה אומר משהו שאני... רגע, אני לא נגדך, אני מסביר לך מה היה הטעות בדרך שניסית לנבין אותי. אוקיי. אתה שאלת עוד פעם, אמרת לי, אבל ידיעה זה מחשבה. ובזה התקלת את עצמך. למה? כי זה אומר לך ידיעה. לא, מה, אתה ניסית להגיד שגם התשובה הידיעה היא לא מספקת, נכון? נכון. יפה. למה היא לא מספקת? לא כי זה מחשבה. כי אנחנו לא מבינים מה זה ידיעה. נכון. אבל לא, היא אמרה, אבל מה זה ידיעה? נכון. אתה אמרת, תקשיב לי, אתה יודע, אבל ידיעה זה גם מחשבה. מה קדמו לו מחשבה? אתה אמר נותן לי תשובה שלא נראית הגיוני. אתה לא מקשיב עוד פעם. כשמישהו אומר לך, מנסה לסבן אותך, אתה לא מסבך את עצמך. הוא אמר לך, זה ידיעה? הוא אומר לו, מה זה ידיעה? תגדיר לי מה זה ידיעה. אה, אכפת לך, זה כן מחשבה, זה לא מחשבה. עכשיו, כל מה שאמרתי, קודם הסבר, זה הסבר קשקוש. למה? הוא הסבר מאוד מעניין, אפילו בחוג לפילוסופיה, יש לזה ספר. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שזה בסוף לא נתן תשובה. מה זה מחשבה? ידיעה. ומה זה ידיעה? רצונו של אלוהים. ומה זה רצונו של אלוהים? סיני. מה זה סיני? מבינה? כן. יפה, רגע. אז קודם כל לבן שיש פה בעיה רצינית. נכון?
ספציפית, אי אפשר להגדיר את זה? לא, אני כאילו עשיתי את הטריק של הקבלה, מה עשיתי את הטריק של הקבלה? הם כאילו עושים משהו, אומרים זה מהותו, אבל מהותו אי אפשר לשאול. אם אתה מוכן לקבל שיש משהו שאי אפשר לשאול, אני פשוט את כל השאלות להעביר לשם. אם בן אדם מוכן לקבל, אם בן אדם מוכן לקבל שיש דברים שאי אפשר לשאול, כמוהו לדוגמה, שהוא מקבל שבאחדות אי אפשר לשאול. אז אני כל השאלות הבאים ששאל אותי שאלה, אני אומר לו זה באחדות. זה השיטה, זה האסטרטגיה. עד שימאס לו, ואגיד...